אתם רואים את שתי התמונות האלה, הכחול לחוד והתמונה של חוד. אני רוצה לתת תחושה לתמונה המרכזית כמו צילינדר שכזה. באפשרות 3 Dimension Effect יש לי כאן את הצילינדר, ואנחנו יכולים לקבוע תחילה אם זה אופקי או אנכי. אפשר גם לראות כאן את הדוגמה באזור הזה. לחיצה אחת רואים תמונה אחת, וכאן המקור והחדש. אז זה המקור, אני יכול להעביר אותו לכאן, נראות פריוויו. הוא מראה כיצד הוא הולך להוות אותו, כיוון הנגדי, בצורה יותר צרה. זה גם ככה קצת אם אתם רוצים להצר את התמונה, ואני יכול להגיד לו כרגע אוקיי, והנה התמונה טיפה מוצרת. תוכלו לראות כאן את היחס בין הרגליים, איך באמת זה נראה כמו צילינדר, ולא הקטנתי אותו סתם ככה בצורה שכזאת. אז ההשפעה היא יותר באמת כאילו של כדור, של צילינדר בתוכו. בואו נעשה את זה עוד פעם, רק הפעם בצורה אופקית. אנחנו כאן בצילינדר, והפעם אנחנו בהוריזונטל. נעשה לו את הגובה, נגביה אותו קצת. רואים, אני מותח אותו בצורה שכזאת, הגבהתי אותו. במסגרת אותם, רואים, הכחול כל הזמן שומר לי על המסגרת, הבחור נראה קצת יותר גבוה בחלק הזה כאן. תראו מחדש את הרגליים, כיצד הם חזרו להיות צרות יותר ומתוחות בצורה שכזאת.